אז מה קורה אנשים כאלה מיטל גיימינג בא לכם בסרטון קומנטרי ריוויו לטייטנפול. ולפני שאני מתחיל אני רוצה להגיד שזה הסרטון הראשון שאני עושה עם תסריט, כי ריוויו צריך לעשות בשביל זה תסריט, כי זה קשה בלי תסריט. אז בבקשה תסלחו לי אם אני אשמע קצת מוזר. אז בואו נתחיל. טייטנפול, קודם כל אני אחלק את הריוויו הזאת ל4 חלקים. חלק ראשון, overview על המשחק קצת, להסביר. חלק שני, אני אתן יתרונות וחסרונות. חלק שלישי, חוויה אישית ומה אני ממליץ, רק על דעתי בלבד. אז בואו נתחיל. חלק ראשון, אז טייטנפול פותח על ידי ריספון אינטרטיימנט. ריספון אינטרטיימנט היו חלק מאינפיניטי וורד שמייצרת את סדרת המודרן וורפר, כן, נדבר על Call of Duty, והם יצרו את כל ה-Call of Duty הראשונים עד Modern Warfare 2, בעצם כמובן חוץ מ-World at War, הם יצרו את כולם עד Modern Warfare 2. מ-Modern Warfare 2 זה כבר הם עזבו, כי היה להם ויכוח ענקי מאוד עם Activision, ויש לי על זה קומנטרי מגיע. באופן כללי היה להם ויכוח עם Activision, הם עזבו ועשו פרטנר עם EA, והם יצרו את המשחק הזה. טייטנפול מעוצב כמשחק Third Person Shooter המשלב פרקור רב במשחקיות שלו. המשחק טייטנפול יש טייטנים, כמו שאתם שומעים במשחק טייטנפול. טייטנים הם רובוטים גדולים שמוסיפים כיף למשחקיות. ככל שאתה מבצע פעולות, כמו נגיד להרוג בוטים ולהרוג טייסים אחרים שהם בעצם שחקנים, כל פעם שאתה אפילו פוגע, נראה לי, לא רק הורג, אז אתה מקבל, הנה כמו שאתם רואים עכשיו, כמו מין מינוס ככה וככה סקנד לזמן שבונים לך את הטייטן. כמו שאתם רואים עכשיו, הטייטן שלי מוכן. לוחץ על V וקורא לו. אז כשהטייטן נופל, כמו שאומרים, טייטנפול, הוא נופל מהשמיים. הוא נופל ויש מסביבו כיפה מסוימת שמגנה עליו. יש לו זמן השעיה. אם אתה לא נכנס אליו בזמן השעיה שלו, אז הטייטן יקום לבד ובעצם ילך אחריך או יישאר במקום שהוא נמצא. זה בחירה שלך. את הטייטן אפשר בעצם לעשות לו אקוויפמנט, לתת לו אקוויפמנט, כמו נגיד מה שאתם רואים, אני עושה טילים, יש כמו שאתם רואים עכשיו, זה מוב מאוד נחמד. הטייטן היה ריק, מה שאומר שהוא היה בוט. אם הוא היה בוט, זה אומר שעכשיו במקרה מה שקרה, אם היה שם טייס, אז מה שהיה קורה, מה שראיתם, נכנסה היד של הטייטן שלי לטייטן שלו. מה שקורה בעצם זה היה תופס את הטייס וזורק. ויש בעצם שתי אנימציות כאלה, אחד כזאת ואחד שהוא בעצם לוקח לו את היד ומרביץ עם היד של עצמו. כן, אני יודע, זה נשמע מצחיק. בנוסף על כך, טייטנפול הוצב על ידי ריספון אינטרטיימנט לשתי קונסולות. הקונסולה האחת Xbox One והשנייה PC. הוא הוצב גם ל-360, אבל העיצוב שלו לאקסבוקס 360 הגיע מסטודיו אחר. הסטודיו הזה באופן כללי אני שכחתי איך קוראים לו, אבל אני יודע שמה שהסטודיו הזה עושה, הוא מעצב מפות ל-Call of Duty, גם Battlefield, גם Call of Duty. אני יודע, זה נשמע קצת מוזר, אבל זה מה שהסטודיו הזה עושה. במשחק טייטנפול משולבים AI שהם בוטים קטנים שמוסיפים למשחקיות של המשחק. המפות מאוד מאוד גדולות כדי לתת חוויית פרקור מלאה לשחקן. ואם אתה רוצה כאילו להרוג רק טייסים, שבעצם ככה קוראים לשחקן אחר, טייס, אז אתה צריך לחפש אותו בין כל המיניונים. בעצם מיניונים זה ספקטרס וגרנטס. גרנטס הם בוטים אנושיים, וספקטרס הם בוטים כאילו באמת רובוטים. והגרנטס בנוסף, לא גרנטס, סליחה, כן גרנטס, גם גרנטס וגם ספקטרס הם לוקחים דמג' מסוים.
בשביל ספקטרס צריך פחות או יותר את הדמג' של טייס. ספקטרס יכולים לעשות ככה לקפוץ ולעשות פרקור דומה למה שטייס יכול לעשות. טייס יכול לעשות יותר, אבל זה דומה. ספקטרס איך קוראים לזה? ספקטרס וטייסים די דומים. הגרנטים לוקחים פחות דמג', מתים יותר מהר, והם באים בקבוצות כאלה שגם יותר קל להרוג אותם. כמו שאמרתי עכשיו, המפות מאוד מאוד גדולות, לתת חוויית פרקור מלאה שחקן, וכדי למלות את המקומות האלה, בעצם כי בגלל שהמפות גדולות ויש רק 6 שחקנים בכל קבוצה, אז יש גרנטס לכל קבוצה בעצם שממלאים את החלל הזה. עכשיו הגענו לחלק השני, יתרונות וחסרונות. בעצם זה החלק השני, חסרונות זה החלק השלישי. יתרון ראשון, הגיימפליי מאוד מאוד זורם. איך שמעוצבות המפות, באמת רואים שנכנס לעיצוב של המפות הרבה חשיבה. יש בדיוק במקום שאתה צריך לעשות פרקור ולקפוץ מכאן לכאן, ובדיוק יש מקום לעשות את הקפיצות האלה, ממש ממש נוח, ממש ממש כיף, ובדיוק במקום שאתה צריך. המשחק הזה הוא נוב פרנדלי. מי שרוצה להיכנס קצת לפרסט פרסן שוטרס או רוצה לעשות את המעבר לקונסולה מפרסט פרסן שוטרס מהקונסולה על PC, אז מומלץ לשחק במשחק הזה עקב בוטים גדולים. אפשר לראות בערך באיזה אזורים הטייסים בדרך כלל מסתובבים. בוטים הרבה פעמים באזורים שונים ביחס לטייסים. אז מה שקורה, יש הרבה זמן לנוב להתאמן על בוטים ועדיין לקבל XP, וזה גם משתווה כי להרוג טייס אתה מקבל יותר ניקוד, אבל אם אתה הורג בוט זה יותר קל ואתה מקבל פחות ניקוד, ככה שזה משתווה. הפרקור במשחק הזה הוא מדהים, אוקיי? הראשון מי שחשב להכניס פרקור למשחק הזה, באמת הוא עשה גם עבודה טובה בלהכניס פרקור למשחק הזה, כי הרבה פעמים שמשחקים מנסים לשלב פרקור, במיוחד first person shooters, לא יוצא להם כל כך טוב. כמו למשל, אם אני לא טועה, המשחק גינט, שזה היה first person shooter נוראי, והוא בעצם, הדבר היחיד שהיה בו טוב זה הפרקור המדהים שלו. אז עכשיו חלק שלישי, חסרונות. הרבה פעמים אתם תמותו כאשר על המפה תוודאו שבאזור מסוים יש גם ספקטרס וגרנטס, כאילו מיניונס, ונוסף על כך פיילוטס, ומה שיקרה, אתם תלכו ואתם תתבלבלו בין פיילוטס לספקטרס או גרנטס. אין לכם מושג כמה פעמים זה קרה לי ולהרבה אנשים אחרים. וינס סמפלה, נשיא חברת ריספון אינטרטיימנט, אמר שככל שיותר תשחקו במשחק אתם תוכלו להבדיל, אבל זה לא, לדעתי זה לא נכון. כי אני שחקתי די הרבה במשחק הזה ואני סיימתי את המשחק הזה, כאילו הגעתי למקס לבל ועוד לא, כאילו אני עדיין לא מצליח להבדיל כל כך. חיסרון שני, שזה החיסרון גם האחרון, אין הרבה unlocks, אוקיי? אין הרבה מה לעשות unlock אחרי שמגיעים לרמה כזה 40-42. אין מה לעשות, כאילו אין ממש למה לעשות unlock, ממש דברים רציניים. כל הפרק כבר עשית להם unlock, כל הנשקים, הכל, אין ממש סיבה להמשיך, וגם מהשלב הזה קשה יותר לתפקד. עכשיו הגענו לחלק הרביעי והאחרון של הריוויו, שזה דעתי על המשחק. המשחק הזה הוא נהדר, אני ממליץ על הקנייה. מה שכן, זה לא משחק שאתם יכולים לקחת אותו ברציני וממש לחוש עליו כמו נגיד Call of Duty או Battlefield. זה משחק כזה casual כזה שמדי פעם אתם משחקים בשביל הכיף. אני ממליץ. אני גם אומר לכם, אל תקנו את המחיר באוריג'ין, לכו CGS CD Keys, תקנו משם 140 שקל, זה 110 שקל בסביבות 110 שקלים פחות
ממה שאתם תקנו באוריג'ין. אז עד כאן הייתה הריוויו שלי על טייטנפול, מקווה שנהנתם. תגידו בתגובות אם אתם גם חושבים לקנות את המשחק הזה, ואם אתם חושבים שזה משחק טוב, מי שהתנסה. אז כאן היה לית'ל גיימינג, over and out, peace.